הם שולטים לך על המוח. הם מזרימים לאנשים בתוך המוח שהכל טבעי, הכל נכון, הכל בסדר, אין בעיה. הם החליטו על מוצא, הם ישגעו לך את המוח עד שאתה לא תקנה אותו, הם לא ינוחו. הם החליטו על בגד, הם ישגעו לך את המוח, והבגד הזה יהפוך להיות מותג. אולי מישהו יגלה את הסוד הזה, איך זה פתאום הפך להיות מותג? ממה? פרסום חזק, וזה נהיה מותג. בוס, אם אתה לא בוש את זה, אתה לא בוס בכלל. רוצה להיות בוס? זה בוס. נאוטיקה. לקוסט, יש לך תנין, אז בעזרת השם אולי תהיה פרעו גם. בקיצור, חברים, עולם של מטורפים ששולטים לך על המוח ואתה הולך אחריהם כמו תנועת העדר, כמו תטלה, כצון לטבח. מה שהם יראו לך ומה שהם יחידו שלך לאכול, מה שהם יחידו, הכל אתה הולך אחריהם כמו צון, כמו איזה מטורף. כשרבנים אומרים מה לעשות, אז הם עדשו מלרבנים האלה. ועדה למי שומע, לך אין רבנים. גם לסב אומר יש לי רב, אפילו לסב יש רב. לכולם יש רב. רק השאלה מי הרב שלך. הוא הרב שלו זה ערב רב. אנשים רעים וחטאים שכוונתם למחוק אותך. וזה הרב שלו זה ראש רבי, ראש בני ישראל. והוא זה רבי רשעים בחושך ידם. הוא לא זאת ראשי תיבות אומר רבי נחמן ברסלב. זה רבי רשעים בחושך ידם וזה רבי ראש בני ישראל. הוא ראש, הוא ירים לך את הראש למעלה. הוא יעשה ממך בן אדם, הוא יכוון אותך לחיים נכונים ותקינים. הוא יעשה לך שלום בבית, הוא יכוון לך את הילדים שגדלו נכון. וזה ייקח אותך למעמקי המצולות, הוא יוריד אותך למטה לשאול, למטה הרבה מאוד.